ואנחנו עכשיו נקרא, מה נקרא? מה, נוחי? כן, נוחי. אוקיי, אז מה רבי נחמן אומר? בוא נבדוק מה רבי נחמן אומר בנושא. אוקיי, אז קודם כל זה מתחיל ככה, בחלק א' בתורה ו' כתוב, צריך כל אדם למעט בכבוד עצמו ולהרבות בכבוד המקום, קראתי את זה כמה פעמים, ואתה צריך בעיקרון שכמה שפחות יהיה אכפת לך מעצמך, ואז מה הוא אומר? הוא אומר ככה, ואם אתה רוצה לזכות לכבוד, אם אתה רוצה שיכבדו אותך כמו שהם מכבדים את אלוהים, אתה צריך לחזור בתשובה, ומה זה אומר לחזור בתשובה? כשישמע בזיונו ידום וישתוק. אתה צריך כשמבזים אותך, לדום ולשתוק. מה זה אומר? לא רק לשתוק, גם בלב וגם בפה, לשתוק. למה? ואז הוא מסביר משהו, עכשיו תסתכלו טוב טוב, כי אן כי אהיה, זה אני זמין להיות, היינו קודם התשובה, טוב טוב להקשיב, קודם התשובה, לפני שבנם חוזר בתשובה, עדיין אין לו הוויה, כאילו עדיין לא נתהווה בעולם. רבי נחמן אומר שכשבן אדם לא חזר בתשובה, הוא באמת, צד האמת הוא עוד לא קיים בכלל. זאת אומרת, אתה שואלת אותי, האם אפשר להרגיש שאני כלום? איזה אופציה לקחת בחשבון? שאת כבר כלום. את רק בטעות חושבת שאת משהו. Okay. ואת שואלת, האם אני יכולה להרגיש שאני כלום? אולי את כבר כלום. יש משפט אחר לרבי נחמן שאומר, מה הוא אומר? אומר כזה דבר. טוב לשמוע, מה לדעתכם אני רוצה להגיד? בוא תנחשו. אתה לא בקיא בכל הליקוטי מוהר"ן, תביא לנו ציטוט דומה בין רבי נחמן לנושא הזה. יש לרבי נחמן מקום אחר שאומר כזה דבר, איך אתה יכול לדעת אם אתה מתקרב לצדיק אמיתי או לא? איך אתה יכול לדעת האם אתה מתקרב לצדיק, אתה נגיד עכשיו רוצה אחד לצדיק, איך אתה יכול לדעת האם אני מקורב לצדיק? כן, איך תדע? אז הוא אומר, זה תלוי במה שאתה מרגיש אחרי שאתה יצא מהדבר איתו. מה לדעתכם, רבי נחמן, מה שאתה צריך להרגיש אחרי שאתה מדבר עם צדיק אמיתי? איזה תחושות אמורות להתעורר בך? דברו. בולבל? בולבל הכי קרוב לזה. מה פתאום? שהגעת. שאיפה הגעת? שלב, רגוע. אבל אנחנו נאמר כזה דבר, בואו נראה. צריך להרגיש משהו. זה המקום שאתה... אני אמצא לכם, אני אמצא לכם. זה עדיין לא אינדיקציה לכלום. אני אמצא לכם, אני תכף מוצא את זה. לדעתי. מה? לא, הוספתי לדעתי. לדעתי כרגע. בוא נמצא את זה. אני חושבת שזה אומר אולי רק קצת. אי אפשר, כל מילה. אפשר לשים את השירות. בנחן אומר כזה דבר. טוב, קודם כל אני אגיד לכם. אני עכשיו לא מוצא איפה זה כתוב. ואני אגיד לכם כתוב כזה דבר. בנחן אומר, איך אתה יודע שאתה מתקרב לצדיק אמיתי? אם כשאתה מתקרב לצדיק אמיתי, אתה מרגיש אחר כך תחושה של כבוד, או שהוא אומר את זה הפוך, זה מעניין לדעת מה הוא אומר. כבוד? כן, כן, כן. אתה צריך כאילו להרגיש יותר ערך. שחקו, אני אמצא לכם עליי. אני אמצא עליי. רק תסביר מה, למה. אם זה כבוד. השפלות של משה רבנו זה נקרא. יצא לכם איפה זה כתוב. הנה, כל דבר יש חיסרון ויתרון. לכל דבר יש חיסרון ויתרון. עיקר הגדולה זה שפלות, נכון? איפה זה כתוב? איפה מוצאים את זה עכשיו? עיקר הגדולה היא שפלות. עיקר הגדולה היא שפלות. מה זה שפלות? חוסר ערך, כן. נכון. אבל מה
לא, לא, לא מהמורה, ביחס לעצמך. מה זאת אומרת? אני אמצא לך איזה חכי, אני אחד איפה מוצאים את זה עכשיו. אני אמצא את זה עוד שנייה אחת. בוא נראה. רבי נחמן אומר, מה נמצא? טוב, אני לא מוצא... בכל מקרה, רבי נחמן אומר כזה דבר, אם אתה מתקרב לצדיק אמיתי, מה אתם אומרים, נמצא או לא נמצא? אני אומר שנמצא. תמציא משהו כבר. לא, מה אכפת לך? מה אכפת לך? בואי נזרום. טוב, אני זוכר, אבל לא זוכר הכל. זה הבעיה. אוקיי. הנה, על ידי שרואים את עצמם עם הצדיק, הנה, זה בחלק ב' בתורה עין ב'. מי יכול לזכור חלק ב'? מה לי זה בחלק א', אני זוכר הכל, חלק ב', לא זוכר יפה. מה כתוב בחלק ב', תורה עין ב'? תקשיבו, דה, רבי נחמן קרא בחלק ב', בתורה עין ב', דה, שלראות את עצמו עם הצדיק, האמת, הוא גם כן דבר גדול מאוד. אפילו אם אתה הולך ואתה מסתכל על הצדיק, זה דבר גדול. למה? בוודאי, כשזוכים לשמוע מפיו תורה, אם אתה מדבר עם הצדיק דברי תורה, הוא מעלה היתרה, בוודאי שזה מעלה היתרה. אתה איתנו? אבל גם כשאין שומעים תורה, אבל אפילו כשאתה לא שומע עם הצדיק דברי תורה, הראייה לבד שזוכים לראות את עצמו עם הצדיק, זה שאתה נמצא ליד הצדיק, זה גם כן טוב מאוד. למה? כי מה יצא לך מזה שאתה סתם תהיה עם הצדיק, אם הוא לא אמר לך שום דבר, מה יצא לך מזה שאתה איתו? כי על ידי שרואים את עצמם עם הצדיק, על ידי זה מקבלים גדולה. עצם שאתה נמצא עם הצדיק, זה גורם לך להיות יותר בעל ערך, גדולה, כבוד וזה. זה אנלוגיה למשהו. ברור שזה אנלוגיה למשהו. ועיקר הגדולה היא שפלות. ועיקר הגדולה היא שפלות. רבי נחמן אומר, אתה יודע מה יצא לך דבר טוב, אם סתם תסתכל על הצדיק ולא תשמע ממנו כלום, מה יצא לך? אתה תקבל כבוד, תקבל גדולה. אתה יודע אבל מה העיקר הגדולה? עיקר הגדולה זה שפלות. ככל שתרגיש שאתה יותר מושפל, ככה יש לך יותר גדולה. ואיך זה יכול להיות? כמו שמצאינו, כל מקום שאתה מוצא גדולתו, אתה מוצא נתנותו, כי עיקר הוא חוזר אותם, כי עיקר הגדולה היא שפלות. ולעתיד לבוא, דיברנו על חיים נצחיים, ועיקר התחייה לעתיד שעמדו בתחייה ויחו חיים נצחיים, הוא אומר רבי נחמן מברסלב, ולעתיד לבוא, אנשים יקום בתחיית המתים. אבל מה יקום בתחיית המתים? איזה חלק בגוף שלך יקום בתחיית המתים? אז רבי נחמן אומר, עיקר מה שיהיה נחיה ויקום בתחייה, אתה יודע איזה חלק ממך יקום בתחיית המתים? השפלות של כל אחד. כאילו יבדקו איפה הייתה לך שפלות. אם נגיד לך שפלות בידיים, רק הידיים יקום. רבי נחמן אומר, עיקר מה שיהיה נחיה ויקום בתחייה, הוא השפלות של כל אחד, כי השפלות של כל אחד ואחד יהיה נחייה לעתיד ויקום בתחייה. כי עיקר התקומה בתחייה יהיה רק לשפלות, שהשפלות של כל אחד ואחד יהיה נחייה ויקום בתחייה. הבנתם? שמה זה אומר? אז רבי נחמן אומר לעתיד, רבי נחמן אומר כזה דבר, לעתיד לבוא בתחיית המתים, מה שיקרה זה בעצם שהשפלות שבך, שהשפלות שבך תקום בתחייה. ואחר כך, פה בהמשך, באותו מקום, אחר כך רבי נחמן עושה כמובן היפוך על היפוך על היפוך, כי רבי נחמן עורך חכם ההיפוכים, ואז רבי נחמן אומר, אמר רבי נחמן, מה ההיפוך של ההיפוך של ההיפוך? איזה עוד היפוך הוא יכול להביא לזה? הוא אומר, אבל אתם לא באמת יודעים מה זה שפלות. הנה, ובסוף הוא אומר, אחרי שהוא מסביר כמה שפלות זה חשוב, וכמה שפלות זה חשוב, וזה וזה, הוא אומר, אבל אין אנו יודעים כלל מה זה שפלות אמיתית. כי בוודאי זה לא התכלית שאתה תהיה שפל ונבזה ועצל, כי השפלות זה עיקר החיים של כל איבר, וכל תענוג העולם הבא זה תלוי בשפלות. ככל שתהיה לך יותר שפלות, ככה אתה יותר תהנה בעולם הבא. בוודאי זה לא התכלית של העולם הבא שיהיה נבזה ועצל. על כן צריכים לבקש מהשם שיעזור לזכות לעניבות ושפלות אמיתי שעיקר החיים. עכשיו מה רבי נחמן מסביר פה בעצם? מה רבי נחמן מסביר פה? בעיקרון, שרבי נחמן רצה לשבח את עצמו, אז הוא אמר, אני, יש לי את מידת הענווה של כל הצדיקים.
מה זה אומר? רבי נחמן אמר, למה כל צדיק יש לו את ההתמחות שלו? לצדיק הזה יש שכל, לצדיק הזה זה אומר, ולי יש ענווה. למה? הוא אומר, מה זה ענווה? ענווה זה לחשוב שאתה כלום. אומר, ואני חושב שאין כלום. לכן אני כאילו במקומם עושה את הענווה שלהם. הרי הם לא צריכים להבין שאין כלום, בגלל שאני חושב שאין כלום, אז כאילו, אז זה כבר לי שאתה הענווה שלהם. ואז הוא עושה היפוך על היפוך, כי רבי נחמן אמר, צריך לעשות עוד פעם את היפוך על היפוך. אז הוא אומר, כן, למרות שאני חושב שאין כלום, אבל כאילו זה כאילו עוקץ אותם, אומר, כן, אני, הם לא יודעים שהם כלום, אז אני חושב שהם כלום, אז כבר אני כאילו מקיים את הענווה שלהם במקום, אני כמו אני אוכל בשבילך, אני אין לי את הענווה במקומך, אני חושב שאתה כלום במקום שאתה חושב שאתה כלום. אז רבי נחמן עשה היפוך על היפוך, ואז הוא אומר, כן, אבל מי אתם חושבים שאני חושב שיותר כלום? אני עוד יותר כלום. כאילו למרות שאני חושב שהם כלום, אני כלום עוד יותר גדול. ואז הוא אומר, משה כתוב, משה ענב מכל האדם, מה זה מכל האדם? אפילו מעצמו, כאילו, הוא חשב שכולם כלום, אבל הוא חשב שהוא עוד יותר כלום. זאת אומרת, כלום במובן הטוב. כאילו, אם את, ככל שאתה יותר כלום, ככה אתה בעצם יותר משהו. למה? כי המציאות עשויה מכלום, לצורך העניין. ככל שאתה מתחיל לרדת לעומקים של הדברים, אתה בסוף מגיע לכלום. עכשיו, ביום יום בפרקטיקה, ביום יום הבן אדם מנסה להיות משהו. למה בן אדם מנסה להיות משהו? כדי לשמור על הקיום הדמיוני שלו. כדי לשמור על הקיום הדמיוני שלו. אבל אם אתה, אבל אם אני מסתכל על זה בעין אמיתית, מה האמת? קודם כל אתה כבר כלום. אתה כלום בצורת משהו, אבל אתה כלום בצורת משהו, לא במובן הרע, זה לא אתה רק כלום. אתה יודע מה זה להיות כלום? כלום זה הדבר הכי גדול שיש. כלום זה המהות של המציאות, דבר חסר כל צורה. אבל אם אתה היית כלום, לא היית זז גם. לא נכון. למה לא? אסביר לך. כי אם אתה סתם כלום, אז איך תזוז? אתה לא קיים, איך תזוז? יש אחד שהוא כל כך כלום, שהוא יכול לזוז למרות שהוא כלום. אני אסביר. אתה הבנת ברמה הלוגית את הטענה? מה הטענה אתה? שהכלום זה האמת. לא, למה לומר שאתה כלום כל כך גדול עד כדי כך שאתה יכול לעשות משהו? מה ההיגיון בזה? הסברתי אותו לבן שהסברתי. לא הבנתי. לא הסברתי. אני לא משנה. אני מסביר עוד פעם. יש אחד שהוא כלום, אבל הוא רק כלום. כשאתה רק כלום, אתה לא יכול לעשות שום דבר. כי אם אתה רק כלום, איך תעשה משהו? אבל אז אתה גם לא כלום מוחלט, אתה כלום שהוא לא משהו. אתה עדיין משהו שהוא לא... יש מה שאומר, אני כלום. אבל גם להגיד אני כלום זה לא כן משהו, כי אתה עדיין מגדיר את עצמך. גם להגיד אני כלום זה להגדיר את עצמך. אבל אם אתה באמת כלום, אז אתה יכול לעשות הרבה דברים וזה לא מפריע לך, כי אתה לא יודע שאתה כלום אפילו. נסביר עוד פעם. זה הכלום הנעלם? יש אחד שאומר אני כלום. אני כלום, כלום, כלום. כן? אז אתה בעצם מתכוון לומר אני לא משהו, אז אתה עדיין משהו, אתה עדיין מוגדר. עצם שאתה יכול להגיד מי אתה עדיין מוגדר. עכשיו אם אתה אומר אני סתם כלום, איך תעשה משהו? לצד שני יש אחד שאפילו להגיד אני כלום הוא לא אומר. אתה חווה את זה, אבל כשאתה באמת כלום, הכל יכול להיות. כשאתה רק מעמיד פנים שאתה כלום, אתה אומר, אני כלום, אני כלום, אני לא רוצה כלום, איך אני אעשה? אבל אם אתה באמת לא רוצה כלום, אין לך שום בעיה ללכת ולעשות ולפעול. אם אתה באמת, באמת, באמת לא רוצה כלום, אז מה אכפת לך? לך תעשה. אתה באמת לא רוצה כלום, אז אתה לא מתנגד למערכת. אם זה קורה, זה קורה, זה לא קורה, זה לא קורה. כי אתה מבין שאתה חלק מהכל בעצם. עכשיו מה, עכשיו אלא מה, אלא מה, ואני חוזר ואומר עוד פעם, שכדי לשחק את המשחק, אתה צריך לעמוד על הרצון שלך. אם אתה תגיד אני כלום, אז אין גם שום משמעות לרצון שלי, ואז נגמר המשחק. אבל כדי לשחק את המשחק, אתה צריך להגיד אני חשוב, והרצון שלי חשוב, ומי שישמע, אני אהיה הפוך מה שאני רוצה. אבל מה האמת? שבגלל זה אחר כך אתה מתייסר. עכשיו תקשיבו למשהו מאוד יפה. מה רבי נחמן אמר? כי תצא למלחמה על אויביך, מה רבי נחמן הסביר לדעתכם על הפסוק הזה? עכשיו השפלות, רק שאלה על השפלות, כן, זה דבר. הכלום בעצם? מה? השפלות זה הכוונה לכלום הזה? השפלות זה כלום, כן. רבי נחמן התכוון שכשתגלה שאתה כלום זה הכבוד הכי גדול. כי לגלות, כי זה בעצם לגלות שאתה אלוהים. טוב, מה לדעתכם רבי נחמן הסביר על הנושא של כי תצא למלחמה? נמצא לכם, תכף תראו מה רבי נחמן הסביר פה.
יש תורה שקוראים לה תורת כי תצא. נמצא איפה זה מופיע בספר. כי תצא למלחמה. כי תצא למלחמה. לא, זה פילוסופיה כלשהי. הנה, החור וקדם צרטני. יפה, הנה. נקוטי מורן, חלק ב' תורה פי ב'. רבי נחמן אומר ככה, כי תצא למלחמה לא יביך. אם אתה יום אחד מתעורר בבוקר ואתה מחליט לצאת למלחמה. באמת אני חם באויב, מה זה באויב? ברע, בסבל, במה שזה לא יהיה. כתיב, אחור וקדם צרטני. זה מבחינת כסדר ושלא כסדר. לפעמים, טוב, תכף רבי נחמן מסביר מה זה אומר. קדם זה כסדר, א' ב' כסדר וזה וכו' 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 וכו'. ואז הוא אומר ככה, וזה שאנו רואים שלפעמים הולך לאדם שלא כסדר, זה שאנחנו רואים שלפעמים בן אדם מרגיש שהמציאות לא הולכת לפי הסדר שהוא תכנן. בן אדם יש לו תכנון איך המציאות צריכה להיות, הוא מתכן, אני מסדר את המציאות בצורה מסוימת, אני צריך ככה, יש לו סדר מסודר. אז אלוהים אומר לו, באמת, אני יש לי סדר אחר, מה תעשה? אז הוא אומר, זה לא בסדר, זה לא בסדר, המציאות לא בסדר שאני רוצה. רבי נחמן אומר, למה לפעמים בן אדם הולך לו במציאות שלו כסדר, אף אם בן אדם המציאות לא כסדר. כי שלמות של כל הדברים, השלמות של כל הדברים, מתי אתה מרגיש שלמות? אינו, אלא כשהם מיוחדים ומקושרים בו יתברך. הדברים יהיו לך מושלמים רק כשתחבר אותם אלוהים. מה זה אומר שתחבר אותם אלוהים? שתחבר אותם אלוהים, כוונה שכל מה שקורה לך אתה תזכור שהוא מושלם בפני עצמו, כי הוא אין סופי, למרות שהוא סופי הוא אין סופי. השלמות של כל הדברים נובעת מזה שאתה תמיד זוכר שזה לא משנה, או מזה שאתה זוכר שזה מושלם כפי שזה, או מזה שאתה לא באמת יודע שזה לא מושלם. כי השלמות והמילוי הוא החיות, ואז נקרא חיסרון, והחיות זה המוחים והשכל, המוחים והשכל, כי הקדוש ברוך הוא החיות של כל הדברים, זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא זה השכל. אם השכל שלך עובד, אז אתה תמיד זוכר שאין הבדל, וכשאין הבדל אין חיסרון. אם השכל לא עובד, זה אומר שאתה רחוק מאלוהים, ואז יש חיסרון. אז שימו לב משהו מעניין, כי השכל שהקדוש ברוך הוא שם בהנהגת העולמו וכו' וכו' וכו', ומי שמחלק את חווה לעצמו, המלכות, ואומר אני אמלוך, מי שאומר אני רוצה להיות מלך, בזה הוא מפריד אותם הקדוש ברוך הוא, ואז הוא לא בשלמות. אבל יש פה, שימו לב למשהו יפה. כשהולך לאדם שלא כסדר, זה לא מחלת לב. אז נהיה לך מחלת לב, כמו שכתוב תוכלת מושכה מחלת לב, וכשרואה אדם בעצמו שהולך לו שלא כסדר, אם אתה רואה שהמציאות היא לא מה שאתה רוצה, ידע שיש לו גדלות, אתה צריך לדעת שיש לך גאווה, היינו אני אמלוך, שאתה רוצה למלוך, ואז אתה צריך לחזור בתשובה, ומה לעשות? וישפיל את עצמו, ישפיל את עצמו, ויהיה בבחינת מה? אתה צריך עוד כלום. כמו שכתוב, ונחנו מה? ואז כשאתה תהיה כלום הזה, ואזי נחזר חווה לבחינת אדם, ואז נהיה כסדר. תשימו לב לשכל שבה דבר. תראו, וכשהולך לאדם שלא כסדר, זה התנגדות הרצון. אני רוצה שיהיה כן, והדבר להפך שלא כסדר. וזה בחינת מלחמה, כי כל מלחמה זה התנגדות הרצון. הוא בחינת שלא כסדר, וזה כי תצא למלחמה. כשהולך לך שלא כסדר, אין התנגדות הרצון. ונתנו אלוהיך בידיך, שיתבטל כל הרצונות נגד רצונך שיהיה כסדר, אמתי? כאשר שווית שוויו, שתהיה בבחינת מה? כשתמשיך לך אלוהות במילוא אלפים. עכשיו, ועל ידי זה התבטלו כל המלחמות והרצונות נגד רצונך. עכשיו תראו את השכל שבדבר. נגיד, מה הסיכוי שאתה תלך למישהו לבקש ממנו ייעוץ, תראו לו, אתה יודע, רע לי בחיים, אומר לך, אתה יודע מה הפתרון שרע לך? תהיה כלום. איפה זה נשמע כזה דבר? עכשיו זה נקרא להגיד לך את האמת בפנים. אין מישהו שאתה תבוא אליו ולגיד לך, אתה יודע מה הפתרון יש לסובל? אתה צריך לוותר על הרצון שלך. מה לוותר על הרצון? תחשוב חיובי, תאמין בעצמך, תהיה אופטימי, תתמיד. רבי נחמן מסביר לך, תקשיב, המציאות לא כרצונך. אתה יודע מה באמת הפתרון? להרים דגל לבן. זה הפתרון.
וככל שאתה עושה את זה בהקדם, ככל שאתה עושה את זה בהקדם, ככה מצלחה איתם. ועכשיו אני אומר, מה פתאום שאני אבטר? אוקיי, תמשיך להילחם. זה השכל, שכל גדול. כשהולך לאדם שלא כסדר, מה אני צריך לדעת? אתה יודע מה צריך לדעת? יש לך גדלות. שאתה רוצה למלוך, אבל ברור שאני רוצה, מכן דבר כזה, יעשה תשובה וישפיל את עצמו, ויהיה בבחינת מה. ואז יהיה לך כסדר. זאת אומרת, בסופו של דבר, אם אתה רוצה שהמציאות תהיה כרצונך, אתה חייב לוותר על רצונך. אין פטנט אחר. עכשיו, אלא מה, שברצון יחסי, אם אתה רוצה שהמציאות תהיה כרצונך באופן יחסי, אין בעיה, תשנה אותה קצת ותהיה כאילו כרצונך. אבל בסופו של דבר, כדי להפסיק להתלונן, אתה חייב לוותר על הרצון לגמרי. עכשיו, ומה יקרה כשתוותר על הרצון שלך לגמרי? שזה הפוך מהמשחק. זה כאילו כמו אתה אומר, אין, רע לי וזה וזה, תקשיב, שתוק. ככה זה, שתוק ככה עליו המחשבה לפניי, ככה, אבל מה, אבל איך? שתוק, אל תשאל שאלות. עד הסוף. למה? אין סיבה, מעל השכל, מחוץ לשכל, אין שכל, אל תשאל, ככה. שתוק, שתיקה מוחלטת. ואם לא אתה תסבול, אין פה, זה לא דמוקרטיה, זה לא כלום, אתה צריך להשפיל את עצמך וזווים לא הלך עליך. עכשיו, מה הבשורה הטובה? הבשורה הטובה היא שאם אתה תשפיל את עצמך, אתה תראה שהכל מלכתחילה כבר כרצונך. אתה תגיד, מה, הכל היה כרצוני בכלל ואני לא ידעתי? כמה התלוננתי ובכלל זה אני רציתי לזה מלכתחילה. שזה התגלית, ובנכן אומר, אם אתה תשפיל את עצמך, אז הכל יהיה בסדר, במובן, שאתה בכלל תקלוט מי אתה, ואתה בכלל תדע, רגע, אני בכלל המציאות, ואם אני, ואם אני קורא משהו, זה בכלל אני רוצה את זה, וזה בכלל לא באמת משנה לי, אני בכלל רוצה ההפך. עכשיו, זה שכל לא הגיוני, שאתה הולך לפסיכולוג, ואתה אומר, יש לי בעיה, הוא לא יגיד לך, תקשיב. אתה יותר מדי מחשיב את עצמך, יש לך יותר מדי רצונות, תוותר עליהם. באופן יחסי, חלק מהאנשים, אני מדגש על המילה חלק, חלק מהאנשים שבאים אליי, חלק, כשבאים להתעץ, אני הרבה פעמים מסביר לו, תהפוך את המחויב לאפשרי, שמה זה בעצם אומר, תוותר על הרצון. מה אתה רוצה? מחויב, תוותר על הרצון. למרות שמצד שני, גם רבי נחמן יכול להגיד הפוך, אתה יודע למה? עכשיו נעשה את ההיפוך. אתה יודע למה אתה אמר לך בחיים? כי אתה לא מספיק רוצה. אם אתה רוצה ב-100%, אולי אם ישפיל את עצמו. שזה גם כן נכון מהיבט מסוים. אפשר כל דבר להסתכל בכל מיני היבטים. מה שאני חוזר ואומר לגבי ערך, בשביל שהמשחק הזה יתקיים, את צריכה, כשאת אומרת אני, להתכוון לזה, אז כשאת רוצה משהו, את אומרת זה אני רוצה. אבל מה האמת האמיתית? שזה כלום, וזה סתם כאילו, תחשבי שיש נגיד בן אדם, שמתחיל להזדהות עם איזו שערה שלו. הוא אומר, אל תרביצו לי, ואומר, זה רק השערה שלך, למה אתה מזדהה עם השערה?